מכיוון שאנחנו נמצאים בערב הגאולה, נלמד מאמר שמדבר על הגאולה. חכמינו אומרים שמאז בריאת העולם, עם ישראל שר להשם 9 שירות. אדם הראשון שר שיר ראשון, בני ישראל בקריאת ים סוף שרו שיר, דבורה הנביאה, שירת דוד, שירת הבאר, שירת חנה וכולי. ולעתיד לבוא יש שירה עשירית שאותה כולנו נשיר בעת הגאולה. נלמד מאמר של הרבי מהכרך החדש, תורת מנחם חלק פי א', מאמר שהרבי אמר בי"ג תמוז תשל"ה, בו מדבר על המשמעות של השיר חדש שנשיר בקרוב ממש בגאולה האמיתית והשלמה. שירו להווי שיר חודו, שירו להווי כל האורץ. הוא מסיים, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. איתה בשלה, בעניין ספר תורה ובית הכנסת, למזמור זה קיי בגאולה העתידה לבוא. אז יקוים מה שכתוב, והיה הווי למלך על כל הארץ. יום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. לכן נאמר, שירו להווי כל האורץ. והעמים יהיו באמונתו. אז יהיה זמן שכולם ישירו להשם, גם אומות העולם, כי שם השם מתגלה בכל העולם כולו, וכל העמים יקראו בשם השם, ולכן כל העולם ישיר להשם. יש להוסיף שעניין זה קשור גם עם הלשון שירו להווי שיר חודש לשון זוכור, כמובן בתוספות מסכת פסחים, אחי גרסינן. ונאמר לפניו שירה חדשה, וכן ונודה לך שיר חדש על גאולתנו. אך איתניה במחילת כל השירות לשון נקיבה, חוץ משירה דלעתיד ללשון זכר. כלומר שהנקיבה יש לה צער לידה, וכל הניסים יש אחריהם צער. חוץ מלעתיד שאין אחרי הצער, כי הגאולה העתידה הגאולה שאין אחרי הגלות. תוספות אומר, מה ההבדל בין יציאת מצרים לגאולה העתידה? יציאת מצרים אנחנו אומרים כל יום בתפילה שירה חדשה שיפחו גאולים. מדוע אומרים שירה לשון נקבה? נקבה זה לשון חלישות. בלידה יש צער מאז חטא עץ הדעת, אז בעצב תלדי בנים. אז כל השירות שכתוב בתורה שירה לשון נקבה, מכיוון שהשירה לא הייתה שירה שלמה, שמחה לא הייתה שמחה שלמה, כי כל גאולה הייתה גאולה חלקית ולא שלמה, ואחרי היה עוד פעם גלות. אז לכן גם שהרגשנו גאולה, אבל הרגשנו עדיין צער, הרגשנו שזה לא גאולה שלמה. לעתיד לבוא ונאמר לפניו שיר חדש לשון זכר, זה יהיה גאולה חזקה, נצחית, שאין אחרי הגלות, ואז נשיר להשם שיר חדש. כך אומרים בליל הסדר, שמסיימים את המגיד, ונאמר לפניו שיר חדש, ברוך אתה השם, גאל ישראל. גם כאן בפסוק כתוב שירו להשם שיר חדש, סימן שזה שיר ולא שירה, ביציאת מצרים עם ישראל שר שירה. המצרים לא שרו שירה. לעתיד לבוא, כל העולם ישיר שירה. כמו שמביא בהערה 4, מה שכתוב בשלה, בעת הגאולה יתהפכו כל עמים לשפה אחת, ויתיו כולם לעובדו, יכירו ידעו כל יושבי תבל, כי מלכותו בכל נשלה. וזה אומר מזמור, צדיק וו, שירו להשם שיר חדש, כל הארץ והייתה לשם המלוכה. כלומר, זה מזמור שמדבר על זמן הגאולה. וזה מובן, שמה שכתוב, שירו להשם שיר חדש לשון זכר, קאי על הגאולה עתידה לבוא. פרק ב', העניין בזה, הנה כללות עניין השירה, הוא על זה שהקדוש ברוך הוא נפלאות עשה, כמו שכתוב בכמה מקומות. דוגמת מה שכתוב, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת, זהו בגלל שוירא ישראל הניסים הנפלאות שנאמרו בפסוקים שלפני זה. זהו גם מה שכתוב בפרשת שבת הגאולה דיוד בית המוז, אז ישיר ישראל את השירה הזאת. זהו מצד עניין הנס שהודיע הבאר, עלי באר, ענו לה, כפי שנפרש רשי ברוכה פרטי הניסים. הוא מסיים וישראל ראו ואמרו שירה.
את כל שירה זה משהו שאתה בא להודות לקדוש ברוך הוא על הניסים שהיו, זה עניין השירה. כמו שירת הבאר, הם ראו את הניסים הגדולים, שהערים התחברו אחד לשני, הם אמרו שירה. אך יש כמה דרגות בעניין השירה, כמבואר בארוכה בתורה אור, פרטי הדרגות, שיר כפול שיר משולש, ושיר מרובע. ובכללות, הם בית הסוגים לשירה החדשה לשון נקיבה, ושיר חדש לשון זכר. כל השירות שנאמרו קודם, הזמן דלעתיד לבוא, הם בלשון נקיבה, השירה הזאת. רק השיר דלעתיד הוא בלשון זכר, שיר חדש. יש כמה דרגות בשיר, יש שיר שכופלים אותו פעמיים, יש שיר משולש, שיר מרובע בגשמיות, גם מבחינה רוחנית, כל שיר לפי הרמת הקול, ואתה אומר, עונים לך, זה סוגי שירות שונות. אבל כל השירות שהיו, היו לשון נקיבה. עכשיו אנחנו הולכים לשיר שיר חדש, שיר אמיתי. שאלה נשאלת לפי זה, אנחנו בשבת נוהגים לומר את המזמור הזה פעמיים. פעם אחת אומרים אותו בליל שבת, בערב שבת, במזמורים שאומרים לפני לך דודי, אומרים שירו להשם שיר חדש. ופעם נוספת, בפסוקי די זמרה בשחרית, אומרים מזמור שירו להשם שיר חדש. אם העניין של שיר חדש מדבר על הגאולה, מדוע אומרים את זה בשבת? פירוש הפשוט, שאנחנו כבר מבקשים על הגאולה. אבל הרבי יגיד בקטע הבא, שבעצם כל שבת יהודי צריך להרגיש משהו מעין הגאולה. ובשבת יהודי צריך לשיר שיר להשם שיר חדש. בכלל, כתוב בכתבי האריזל, ששבת זה זמן שירה. צריך לשיר, לפיית, זמירות, שירות, ניגונים. צריך להרבות בשירה בשבת. אדמור הזקן מזכיר את זה כמה פעמים בדורשי חסידות, ויש על זה כמה פעמים בחסידות שמעריכים בזה, ששבת זה זמן של שירה. כי שירה זה זמן של התעלות. והשירים ששרים כל השבוע, השיר שהיו אומרים הלוויים, היום יום ראשון בשבת. כלומר, גם השירה ששרים כל יום, זה שירה שקשורה עם שבת. מכיוון שלעתיד לבוא יהיה מצב של שירה, ששירה זה קולמוס של הנשמה, שבת שזה מעין לעתיד לבוא, צריכים להרבות בעניין של שירה וניגונים, כי זה מעין לעתיד לבוא. אז זה שאומרים בשבת שירו להשם שיר חדש, מכיוון שכל שבת זה מעין לעתיד לבוא. מה זה שבת? יש נשמה יתרה. שבת אדם פחות חושב על עצמו, חושב על הקדוש ברוך הוא, חושב יותר גבוה, יותר עמוק, הוא יותר נשמתי. הוא שבס דיק, הוא במקום אחר לגמרי. אז שבת זה טעימה מעין הגאולה. שלכן אומרים בברכת המזון, הרחמן ינחילנו, יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. פה כל שבת שבת, ואחר כך חוזרים ליום ראשון. אבל זה יהיה שבת ומנוחה לחיי העולמים. מנוחה, שלווה, נשמה יתרה, הסתכלות פנימית על העולם. זה העניין של שבת. לכן אומרים בשבת את המזמורים הללו, לומר לאדם, תדע ששבת זה הערה מעין לעתיד לבוא. זה נראה זה בקטע הבא. אף על פי כן אומרים בשבת שירו להשם שיר חדש לשון זכר, למרות שנמצאים עדיין בגלות, ולכאורה היו צריכים להגיד שירה, כמבואר בסידור פסוקי די זמרה בנוגע למזמור הללו שירו להשם שיר חודש, דקאי על העתיד לבוא. כדאית בזוהר, שהגם שלא היה בחינת שיר חדש עד לעתיד, הנה מכל מקום, יש בכל שבת קצת שירה, מעין ודוגמת אותו שיר חדש. וזהו הטעם שאנו אומרים שירו לוואי שיר חודש דלוסיד גם בכל שבס ושבס. וזה מובן שכשם שעניין זה שייך בשבת בזמן, ביום השביעי שבכל שבוע ושבוע, כן הוא גם בנוגע לעניין השבת בנוגע לבני ישראל. שזהו עניין של תלמידי חכמים דאיקרו שבס. שגם אצלם שייך שיהיה בזמן הזה מעין ודוגמס שיר חדש יהיה לעתיד לבוא. פה כתוב דבר נפלא. תלמיד חכם אמיתי, מי זה תלמיד חכם אמיתי? למדנו מתורה אור. תלמיד חכם זה אדם שהוא תלמיד של החוכמה. חוכמה זה ביטול. למה אור אינסוף שורה בחוכמה? כי בחוכמה ניכר שהוא לבדו הוא ואין זולתו. מה זה תלמיד חכם? יהודי שניכר עליו בהנהגה שלו, שהוא חי עם העניין שהוא לבדו הוא ואין זולתו. יכול להיות שאדם לומד הרבה תורה, חסר לו ביטול,
אז יכול להיות שיש לו עניינים בלתי רצויים בלימוד התורה שהוא לומד, כמו שמובא בחסידות, שמים מרמזים על ענווה, מים עוזבים מקום גבוה ויורדים למקום נמוך, ולכן אם אין לך את תכונת הענווה והביטול, אתה יכול ללמוד תורה ולהגיע למקומות שונים לחלוטין. כדי שתזכה להגיע לעניין של תלמיד חכם, שאתה לומד תורה ואתה בביטול ובדביקות, צריך הרבה יראת שמיים והרבה דביקות, שזה בא לידי לימוד פנימיות התורה, מלח שבתורה, כמו שהגמרא אומרת בשבת, והרב מביא את זה בהרבה מכתבים, שמשל האדם שאמר לחברו, תעלה קור חיטים לעלייה, אז הוא אלה, לעלות טון לעלייה, זה לוקח זמן. אחרי שהוא אלה, הוא אמר לו, העלית? הוא אמר, כן. הוא אמר, הרבת קו חומתי? הוא אמר, לא. הוא אמר, מוטב שלא העלית. האדם הלך, שם למעלה קור, אז הוא לא שם קו חומתין, בסדר, אז, אבל הוא העלה קור, מוטב שלא העלית. הגמרא מביאה את זה בנוגע לזה, שאם חסר עירת שמיים, אז כביכול אומרים לאדם, מוטב שלא העלית, וכך התייגעת ללמוד, אבל היה חסר העיקר, מוטב שלא העלית כביכול. כמובן, מצד ההלכה הביא שם, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, אבל הכוונה לומר, הפסדת את העניין הפנימי והעיקרי. תלמיד חכם אמיתי הוא דרגה של שבת. הגמרא אומרת שפעם מישהו כאן, הכין סעודה והגיע תלמיד חכם והוא הביא לו את הסעודה. שאלו, הוא אומר, הכנתי את זה לשבת ואני מביא את זה לך כי אתה בבחינת שבת. עכשיו, מה זה שבת? שבת אין קליפות. אין קליפות בשבת. אז אם אתה רוצה לדעת אם התלמיד חכם הזה הוא שבת, לדעת אם אין לו שום עניין של קליפה. זאת אומרת שהוא נמצא בדרגה של קדושה וכל כולו במצב של דביקות בהשם. זה נקרא תלמיד חכם אמיתי. ודאי שלא הכוונה לומר שיש לו ישות וגאווה וכולי וכולי. אז כמו שכל שבת מאיר מי לעתיד לבוא, ואז שרים שיר חדש, שנמצאים בדביקות עם תלמיד חכם, עם רבי, עם נשום מקלוליס, עם צדיק, אז זה זמן שמאיר שבת, זמן של שיר. לכן חסידים שמו, הדגישו את העניין של שיר, בפרט שירים ששרים אצל צדיקים, על אחת כמה וכמה, כי הצדיק הוא שבת. כשמדברים על הגאולה, שירו להשם שיר חודש. את אחד מהסימנים, אחד מהמרכיבי הגאולה, זה עניין של שיר חדש, שכולם ישירו להשם שיר מהנשמה, ושיר חדש של הודיה להשם, אז זה מאיר בכל שבת ואצל כל תלמיד חכם. אמנם, שאלו, עניין השירה, גם שירה לשון נקבה שבזמן הזה, שייך לשיר חדש דלעתיד לבוא. כיוון שעל ידי זה באים לשיר חדש דלעתיד לבוא. גם היום מה ששרים להשם בדרגה של שירה חדשה, שעדיין לא נמצאים בשיר חדש, כל שירה וכל הודיה להשם מקרבת את הזמן של שיר חדש. מאיפה אנחנו יודעים את זה, שכל שירה והודיה להשם מקרבת את השיר חדש? יובן מדברי הגמרא במסכת סנהדרין, אודות העניין הכי גדול והכרח הכי גדול. שבאמירת שירה לאחרי ניסים, שבי כשהקדוש ברוך הוא לעשות חזקי המשיח, לשייתה טענה שעשית לו כל הניסים הללו, ולא אמר שירה לפניך. אז הקדוש ברוך הוא כבר ביקש לעשות את המשיח, החיסרון היה שלא אמר שירה, הרי בתמיד היה מדייק, הוא אמר שירה, אבל לא אמר שירה כמו שהיה צריך לומר שירה. בטח שהוא הודע לשם על הניסים, מה השאלה? 180 אלף חיילים שמתים בלילה אחד בדרך נס, הוא ודאי יודע, אבל כנראה לפי דרגתו ולפי גודל הנס, היה צריך להיות שירה באופן הרבה יותר. אז הקדוש ברוך הוא עיכב את הגאולה בגלל הנקודה הזאת. אז רואים עד כמה חשוב העניין של שירה והודיה להשם. ומזה מובן גודל העניין דאמירת שירה, שזהו עיכב לעשות חזקי המשיח. זהו עניין הגאולה האמיתית והשלמה. זה גוף מובן שסדר הדברים הוא, שעל ידי אמירת שירה בזמן הזה, באים לגאולה אמיתית והשלימה, שאז יהיה שיר חדש. אז זה מה שאדם היום עושה שירה, והודיה להשם, סעודת הודיה ושירה ושבח, זה לא דבר של מה בכך, זה עצמו מקרב את השיר חדש. זוהי גם ההבנה והסברה בדברי התוספות הנ"ל, שמתחיל בשירה חדשה, ומסיים בשיר חדש, כידוע שקל ותאר לפירוש והמשך הדברים, שנוסף על פשטות הדברים שרצה התוספות לומר, דאחה בתחילת הברכה ולקמן בסוף הברכה. גרסינן עוד שתי תיבות
שירה חדשה בתחילת הברכה, ושיר חדש בסוף הברכה. מעבר לדף, ישנה גם השייכות הפנימית שביניהם, שבכדי לבוא לשיר חדש ולעתיד לבוא, הרי זה על ידי מעשינו ועודותינו, כלשון נתניה לפני זה. ראינו שכאשר מעשינו ועודותינו הם כדבאי, שאז ישנו המעמד ומצב דשירה חדשה לשון נקיבה, אזי יכולים להגיע לזה שבסיום הברכה יהיה עניין לנודה לך שיר חדש. כלומר, אנחנו מתחילים איזה שירה חדשה, והיום מה שיהודים מודים להשם ויודעים שההודיה היא לא מושלמת, כי גם הניסים לא מושלמים, אבל זה שיהודים משתדל תמיד להודות ולשיר ולשבח, למרות שזה בדרגת שירה חדשה, זה מקרב את העניין של השיר חדש. יוד והגאולה היא השיר חדש, שירה חדשה מקרבת את השיר חדש. אז לכן צריכים לדייק, לדייק ולהדר בעניין של שבח והודיה ושירה, הקדוש ברוך הוא זה דבר חשוב מאוד, אין על העניינים הפרטיים, העניינים הכלליים, לדבר על זה, לדבר על זה ולשיר על זה ולהודות להשם על זה. עניין זה מודגש בשירה דאז ישיר ישראל את השירה הזאת על היבאר, שהייתה בשנת ה-40 בסמיכות לכניסת בני ישראל לארץ ישראל, שאילו זכו הייתה באופן של גאולה שאין אחרי הגלות, ושהיה העניין המבלבל. מזה מובן ששירה זו פעלה את הקירוב לשיר חדש, אבל אף על בכן הייתה באופן של שירה חדשה לשון נקיבה. זאת אומרת, הרי שירת הבאר הייתה בסמיכות לכניסה לארץ ישראל, ואילו לזכו זה היה גאולה שלמה. אז זאת אומרת שכל שירה מקרבת, בפרט שזה היה קרוב לכניסה לארץ, שהשירה חדשה שהייתה בסיום שנת ה-40, היא הייתה הכנה לכניסה לארץ ישראל. יוצא מכך שכמה שיותר קרובים לגאולה, אז צריכים עוד יותר להרבות בשירה ושבח והודיה, כמו שאז השירה הייתה בסיום שנת ה-40, ואז נכנסו לארץ ישראל, אז ככה גם בגאולה שלנו, באמת הרבי דיבר בזה לאחרונה הרבה פעמים, בתשנ"ב ונ"א הרבי דיבר בעניין זה הרבה פעמים, שצריכים לדבר על הניסים, לשבח את הקדוש ברוך הוא לניסים, ולהודות בזה, הרבי התבטא פעם אחת, שלא יתביישו לרקוד ברחובות, על ניסים שקרו לעם ישראל, אז היה במלחמת המפרץ וכולי. כל פנים זה עניין גדול, העניין של שירה ושבח להשם, זה עניין גדול ששירה חדשה מקרבת את העניין של השיר חדש. אז אנחנו צריכים להבין בכלל מה זה שיר. שיר זה דבר שאדם מדבר, הרי יש דיבור ויש שיר, לא כתוב תדברו להשם, כתוב שירה לשיר. אז שיש בשיר איזה עניין פנימי, כמו שהזכרנו כמה פעמים, מה שחסידים שמים דגש מאוד על עניין של ניגון וכולי, ובשיחות של הרב הרייץ יש עריכות גדולה מאוד על המעלה של ניגונים ושירה ושמחה, וכמו שמוזכר באחד השיחות שהרב הרייץ אמר לאיזה חסיד, מילא קשה לך להתפלל בעריכות, אבל לפחות לנגן בתפילה אתה יכול, לפחות לנגן בתפילה. זאת אומרת שהניגונים והשירה זה חלק מהעניין הפנימי של התגלות הנשמה, שבא באמצעות העניין של שירה וזמרה, זה פסוקי דזמרה, נעים זמירות ישראל וכו'. פרק ג'. הנה כללות עניין השירה הזאת, קשור עם עניין הבאר. עלי באר ענו לה. כפי שממשיך לאחרי זה לתאר את עניין הבאר בפרטיות. באר חפרו השרים, קרו הנדיבי העם. ביור הדברים שהעניין דעלי באר הנולה ישנו גם בנפש, כשם שישנו בעולם ובשנה, כמבואר בליקוטי תורה ובדרושי רבותינו זינו שלה אחרי זה, ובארוכה באור התורה לצמח צדק, שיש דרגה בבני ישראל כפי שנקראים בשם באר, ובבאר זו צריך להיות עניין של נס, שזהו עניין עלי באר. כלומר יש שם ישראל נקראים במצב של באר, ואז אומרים לעם ישראל אתם שאתם מבחינת באר, שיהיה עלי באר. אז הרב הולך להסביר עכשיו במאמר מהו המצב של בני ישראל כבאר, ומה המצב של בני ישראל כמעיין, שבתור באר אומרים להם עלי באר. לא מספיק להיות באר, אלא צריך להיות עלי באר, כי הנס היה עם הבאר. עניין זה קשור מעניין השירה, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, כפי שמביא במאמר.
פירוש הרב המגיד במאמר המשנה, כל בעלי השיר יוצאים בשיר ונמשכים בשיר, שכל עניין של עלייה ממהות למהות קשורה עם שירה, שעל ידי זה יוצאים ונמשכים. פירוש הפשוט במשנה, כל בעלי השיר יוצאים בשיר ונמשכים בשיר, כוונת הדברים שבעלי חיים בשבת מותר להם לצאת עם טבעת שנקראת בלשון המשנה שיר, כי הם לא מורידים את זה, אז זה לא מסע, זה לא טלטול, כי זה משהו שנמצא אצלהם תמיד, אז אלו הבעלי חיים שהולכים עם טבעות מסביב לצוואר, מותר להם לצאת ככה בשבת. זה הפירוש הפשוט של המשנה. מגיד ממזריץ' אומר, כל בעלי השיר, אם יהודי רוצה להיות בעלייה, כל מי שרוצה להיות בעלייה, לא בעלי השיר, בעלי חיים, כל מי שרוצה להיות בעלי בעלייה, על ידי שיר יוצאים בשיר ונמשכים בשיר. שאדם שר ומנגן לקדוש ברוך הוא, שיר עם מילים, שיר בלי מילים, אז זה גורם לו עניין של עלייה. כי כל עלייה, ולכן המלאכים למעלה והנשמות למעלה, יש להם הרבה שירה, כי כל דרגה ודרגה שמתעלים ממקום למקום, יש אצלם עניין של שירה, לעלות מדרגה אחת לדרגה יותר גבוהה. על זה צריך להיות העניין דענולה, כבית הפירושים שבזה, האלף שעליית הבאר, היא על ידי זה שלפני זה ישנו העניין דענולה, שזה עניין ההתארות הדלעילה, שקודמת להתארות הדלתתה. והבית, שלאחרי העניין דעלי בער, נעשה העניין דענולה, כסדר בפסוק, שזהו עניין ההתארות הדלעילה, בעל אחרי ההתארות הדלתתה. ואחרי זה בא הסבר, שהעניין דעלי בער הנולה, הוא בגלל שזו יבר שחפרו השרים, קראו הנדיבי ים. הפסוק אומר ככה, עלי בער הנולה. אתה רוצה שיהיה עלייה, אז צריכים לפני זה התארות הדלעילה. אדם לא יכול להתעלות בכוחות עצמו. הוא צריך התערות הדלילה לפני זה, שזה עוזר לו שהוא יוכל להתעלות. ואחרי שיש התערות הדלילה שעוזרת לו להתעלות, שזה הפירוש הראשון בעניין של אנולה, שמלמעלה עונים ומעוררים את האדם שיוכל להתרומם, אז אחרי שהאדם עושה את העבודה להתרומם, הוא זוכה אחר כך להתערות הדלילה, שבא לידי התערות הדלתתה שלו. אז זה האנולה לפי הפירוש השני. התערות הדלילה שקודמת לעליית הבאר, כדי שאדם יוכל להתעלות, אז הוא צריך להגיע לעניין של התערות הדלילה, שמעוררת את האדם, ואחרי שאדם מתעורר, אז אחרי זה הוא זוכה לאנולה, הוא זוכה להתערות הדלילה בדרגה יותר גבוהה. וכל זה, מדברים על המצב של עם ישראל, איך שהם בבחינת באר, ושהם בבחינת באר הם צריכים להתעלות, אז יש התערות הדלילה שעוזרת להם להתעלות, ואחרי שהם מתעלים, יש עוד פעם התערות הדלילה שנמשכת על ידי העלייה שלהם. עלינו להבין קודם מה זה הנשמה שהיא בבחינת באר, שזה מצב הנשמות ביותם כאן בעולם הזה, שיש להם התערות הדלילה שעוזרת להם להתרומם, שהמים יפרצו מתוך הבאר, ועל ידי זה הם זוכים להתערות הדלילה בעקבות העלייה שלהם, ועבודתם כאן כמבאר, הם זוכים להתערות הדלילה. אז הרי בוא נלך להסביר עכשיו בפרק ד' מה זה מצב הנשמות כבאר שהם צריכים להתעלות על ידי שירה שבאה בעקבות התערות הדלילה שלפני זה. העניין בזה פרק ד' כמבואר במאמרים, שדרגת בני ישראל כפי שנקראים בשם בהר היא בשעה שנמצאים כבר במצב של ירידה. שלכן יש צורך בעבודה לפעול עלי באר. וישנה גם הדרגה שמשם היא הירידה, שזהו כללות המעמד ומצב של הנשמה, כפי שנמצאת בגן עדן. ועד להדרגה, שעליה אומרים בברכות השחר, נשמה שנתת בי טהורה היא, שמשם היא הירידה, דעתה בראתה, הייתה יצרתה ואתה נפחתה, ועד שבאה בקרבי. כלומר, יש את הנשמה בגן עדן, לפני שהיא ירדה לעולם הזה, שבעולם הזה זה נקרא שהגיע לבאר. למעלה הנשמה בדרגת טהורה. משם היא ירדה כאן לעולם הזה. ודווקא בעולם הזה שנמצאת במצב של באר, כאן היא מגיעה לשירה מיוחדת שלא היה לנשמה ביותה בעולם העליון, שאז היא נקראת בבחינת מעיין. יש מעיין גנים.
זה הנשמה ביותה בגן עדן העליון ובגן עדן התחתון, יש ברעידתה פה למטה, איך שהיא מתעלית על ידי עבודה כאן למטה. בשון הכתוב בשיר השירים, מנוגע לדרגות ומעלות בני ישראל, שהרי כללות שיר השירים מדבר בשבח כנסת ישראל, ובני ישראל שנקראים בשם קלה, ואחותי רעייתי יונתי תמתי, מעיין גנים באר מים חיים, ונוזלים מנבנון, שפסוק זה מבאר כללות עניין הדרגות של נשמות ישראל, שבתחילה הם בבחינת מעיין גנים, אחר כך לומדים לבחינת באר מים חיים, אחר כך חוזרים ועולים לבחינת נוזלים מלבנון. כלומר, יש את הנשמה שהיא נמצאת למעלה בדרגת המעיין. גנים, גן עדן העליון והתחתון בעולם הבריאה והיצירה. יש הנשמה יורדת למטה כאן לבאר, ואחרי שהיא יורדת כאן לבאר, היא מתעלית לדרגה יותר גבוהה שנקראת נוזלים מלבנון. אז מצב הנשמה למעלה במעיין גנים, ירידה לבאר, והתעלות באמצעות הבאר למקום יותר נעלה שנקרא נוזלים מן לבנון. עלינו להבין מה ההבדל בין מעיין לבאר, שהמעיין זה מצב הנשמה ביותה בעולם העליון, שיורדת כאן למטה זה באר ועלייתה נוזלים מן לבנון. ולמעלה ממעיין. נכון. ביור העניין... הנה החילוק בין בדרגות אלו, מובן מהתיבות מעיין ובאר גופה, שמעיין הוא בריאה בידי שמיים, ובאר נעשה על ידי תפיסת בני אדם חפירה וקריאה. ולכן, כפי שהנשמות הן קודם הירידה למטה, בדרגה דה תאורה היא, או בדרגה דה תברתה, בתחילת התאבותם נקראים בשם מעיין, שמורה על העניינים שיש בהם מצד הנתינה מלמעלה, שנתת בי, בדוגמת המעיין כפשוטו, שהוא בריאה בידי שמיים. אז זה הנשמה שנמצאת למעלה, בדרגה של מעיין. מה שכתוב מעיין גנים, מן הגנים קאי על גן עדן. שכתוב גנים לשון רבים, לפי שיש בגן עדן, מעלות מדרגות אין קץ. כפי שמביא רבינו הזקן מתענה מכתבי האריזה, בחלות נחלק לבית סוגים, גן עדן עליון וגן עדן תחתון. כדי שהגן עדן יהיה כדבעי, יש צורך במעיין גנים. כמו שכתוב, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן. בעניין זה, מי פועל שהגן עדן יהיה כמו שצריך? בעניין זה פועלים נשמות ישראל, שמחשבתן קדמה לכל דבר, כולל גם עניין הגנים. נשמות ישראל, הם משפחים את הגן עדן. העבודה של נשמות ישראל כאן למטה, משביחה גם את גן עדן התחתון וגם את גן עדן העליון, כי גן עדן התחתון וגן עדן העליון נברא בשביל נשמות ישראל ובשבילם, בשביל ישראל שנקראו ראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שזה כולל את כל ההתהוות כולה החל מעשר ספירות. תדעית בזוהר ששמיים וארץ הם חוכמה בבינה וזעיר אנפין ונוקפה, נשתלשלו מהן שמיים וארץ כולל גם השמיים לרבות תולדותיהם, ואת הארץ לרבות תולדותיה. ולשון הרמב"ם, שמיים וארץ ומה שביניהם, שם המעיין המשקה את הגנים. אז כל מה שנברא למעלה, כל הגן עדן זה בשביל נשמות ישראל, כי כל הבריאה כולה שנכללת בעשר ספירות, נבראה בשביל עם ישראל, ועם ישראל משפחים את הגן עדן. זה עד כאן להסביר מה זה המעיין שמשקה את הגנים. אז הגנים זה גן עדן העליון והתחתון, והמעיין שמשקה את הגנים זה האור האלוקי שנותן חיות ותענוג בגן עדן, האור האלוקי איך שמצד עצמו בגן עדן. מה זה באר? אך עניין הבאר שיש בו תפיסת ידי אדם. ראשון הכתוב באר חפרוע קרוע, שהוא עניין עבודת האדם, קאי על המעמד ומצב לאחרי שהנשמה יורדת מבחינת תאורה היא, עד לאתה בראתה יצרתה ונופרתה מקרבי בעולם הזה התחתון, שאין תחתון למטה ממנו, בלשון התניה, בדוגמת הבאר שנובע דרך גידי הארץ בקרב הארץ בקרבי, ושם יורדת הנשמה החלק הלוקה ממעל ממש, וכבית הפירושים בזה מבעל השמחה והגאולה, ממש אלוקה מלשון ממשיות,
שלכן יכולה הנשמה להתלבש והיו לה אחדים עם נפש הבאמית, ולידיים הגוף וחלקו בעולם. זאת אומרת, שאומרים חלק אלוקה ממעל, ממש מתכוונים לשני דברים. הנשמה היא ממש אלוקות, והיא יורדת ממש להתלבש בתוך הגוף. וכאן היא יורדת לגוף עצם הנשמה כדי לברר את הגוף. כמבואר בתניה בהמשך תאריו, שנפש האלוקית ונפש הבאמית עם הגוף וחלקו בעולם שנותנים לה, צריכים להיות בערך זה לזה. חייב להיות דמיון ביניהם, קשר. כדי שהנשמה האלוקית תוכל לברר את הגוף. אי אפשר לתת נשמה מדי גבוהה. הנשמה צריכה להיות מותמת לגוף. ובלשון הגמרא, יותר חזקה, שהוא יכול לברר אותה. הוא מקבל נפש אלוקית שתהיה מותאמת לגוף שלו, שהוא יוכל לברר. הוא לא מקבל נפש הבאמית חזקה אם אין לו נפש אלוקית שיכולה לברר אותה. לפי הנפש הבאמית שיש לו, לפי זה הוא קיבל גם נפש אלוקית. ובלשון הגמרא, לפום גם לשכנה. מאמר הזל, איני מבקש אלא לפי כוחן. היינו שתחילה נותנים הכוח, ואחר כך מבקשים לנו לפי כוחו שניתן לו. על דרך זה, בנוגע לנפש האלוקית, שצריכה לברר את נפש המית וחלקו הגוף וחלקו בעולם, כמבואר בתניה, שהנשמה עצמה אינה צריכה תיקון, ולא הוא צריכה רק לתקנם, על ידי זה שיורדת לביר העמיק את העולם הזה התחתון, שאין תחתון למטה ממנו. ובאופן שנעשית בערך לגוף ונפש הבאמית, ועד בלשון הידוע שאלוקות הוא בהתחדשות, ומציאות הוא בפשיטות ופשטות. אז כאן הנשמה ירדה כאן לעולם הזה, לפעול את העניין של העלייה כאן בתוך מציאות העולם. יכול לעשות את המשפט האחרון, שאלוקות הוא בהתחדשות? הנשמה ירדה כאן לעולם הזה, והירידה כאן לעולם הזה, למקום שהוא כל כך נמוך, שכל עניין אלוקי זה חידוש לנשמה כאן למטה, וכל עניין של מציאות גשמית זה בפשטות. אז הירידה מאוד גדולה, כי שהנשמה הייתה למעלה בעולם העליון, אז כל עניין אלוקי היה בפשטות, וכל עניין של עולם הזה היה בהתחדשות. מה זה הירידה הגבוהה? שמה שהיה בפשטות למעלה, שאלוקות זה הדבר הפשוט, המציאות זה דבר של חידוש, התהפכו היוצרות, שכאן בבאר הפוך מהמעיין. במעיין היה אלוקות בפשטות, וכל המציאות של הדבר הגשמי לא היה שייך לדבר עליו, זה היה חידוש. כאן הנשמה ירדה למטה לכזה מקום שהמציאות נהיית בפשטות ובפשיטות, וכל עניין אלוקי זה חידוש. וכאן הנשמה צריכה לעשות את העבודה ואת התיקון שלה כאן בתוך עולם הזה הגשמי. אז זה העבודה שלנו כאן בתוך הבאר של עולם הזה, לעשות את העבודה והשליחות לתקן את מציאות העולם. אז אמרנו ככה, ששירה מביאה שיר, והשירה זה על הבירור והזיחוך של העולם, על הניסים שרואים כאן בעולם הזה. אז כל דבר שאדם רואה גילוי אלוקות בעולם, שהוא שר ומשבח לשם על זה שהעולם כאן מתברר, אז באמצעות השירה על זה שהוא זוכה לברר עם האלוקות, חלק אלוקה ממעל ממש, שיורד לברר את הגוף ונפש הבאמית, להתעסק איתם, כי הם בערך זה לזה, נותנים לאדם כוח שהוא יוכל לברר את הגוף ונפש הבאמית, זה העבודה שאדם צריך לחפור. בשביל זה צריכים שיהיה מוכין ומידות. בלי מוכין ומידות, אדם בכלל לא יכול לחפור. צריך כלי חפירה טובים. בלי כלי חפירה טובים, אדם לא יכול להגיע לזה. ראה, כאן בהמשך המאמר מבאר, שחפירה וקריאה שבשביל זה היה כדאי שיהיה הנשמה לרדת כאן לעולם הזה, כמו שהמים שעוברים דרך האדמה יוצאים מים מתוקים, יש דברים שמעיין לא מתהר, ודווקא מקווה כן מתהר. זאת אומרת, יש מעלה בבאר מים חיים שהוא גם למעלה ממעיין. נכון שמעיין מתהר תומות מסוימות, אבל יש דברים שמעיין לא יכול לתהר, ודווקא מקווה יכול לתהר. גם בנמשל, הנשמה שהיא הייתה במעיין גנים, למרות שזה בריאה בידי שמיים,
אבל היה לה ערך לעניין הגנים. וגם הדרגה הכי גבוהה בגן עדן זה עדיין מוגבל. ודווקא... לא הבנתי. במקווה בדרך כלל יש מי גשם ולא מי באר. זה לא משנה. מי באר, כמובן אומר, מים שהגיעו בעקבות מים שיצאו מהאדמה. לא מים שלא מעיין בידי שמיים. גם מעיין זה מים שיצאו לו. מעיין זה בידי שמיים ודבר בידי אדם. יש נובע ויש כאילו שלולית, כאילו בריכה, אתה מתכוון. פה הכוונה מעיין זה כאילו בריכה. כי יש מעיין נובע שזה מהאדמה. ההבדל בין מעיין לבאר, שמעיין זה מעיין שלכתחילה נברא בידי שמיים. ובאר זה מקום שחצבו ומצאו מים. בנמשל הרוחני הכוונה לומר, שיש מה שהנשמה נמצאת בעולם העליון, שזה בידי שמיים, יש מה שאדם כאן בעולם הזה חוצב ומוצא מים בתוך עולם הזה. הוא מוצא אלוקות וקדושה בתוך המציאות של עולם הזה. והבאר הזה, כמו שבהלכה, יש דברים שמקווה מתאר ומעיין לא מתאר, ראי דלחות מקוואות, יש דברים שמעיין מתאר ומקווה ולא יכול לתאר תומות מסוימות שדווקא באר ומקווה. מקווה מתאר באשבורן, יש דברים שמעיין מתאר, יש דברים שדווקא באר יכול לתאר, זאת אומרת מקווה שנעשה בידי אדם. הנמשל הרוחני, שדווקא שהנשמה נמצאת כאן בעולם הזה, בתוך המציאות של העולם הזה, ומוצאת את המים בתוך המציאות של העולם, אז יש בזה מעלה יותר נעלה מאשר המעיין חיים, מאשר המעיין. וההכנה לקראת הגאולה, שיהודי מוצא את המים בתוך הבאר של העולם הזה. שזה אבל צריכים לחפור. כדי לעשות באר, אז צריכים לחפור, לבנות אבנים, מה זה בעניין הרוחני? שרים, זה הולך על המוח של האדם. אדם שראוי לשם אדם, זה מוח שליט על הלב. אדם שלא משתמש בעניין של מוח שליט על הלב, הוא לא ראוי לשם אדם. ברגע שאדם חופר במוח להבין את הדברים, וכל דבר הוא שואל מה המוח אומר, ומה אומרת הנשמה שמעל המוח, אז הוא יכול למצוא את המים גם בתוך עולם הזה הגשמי. והמים שנמצאים כאן בעולם הזה על די התבוננות, שאדם מתבונן ורבו מעשיך השם והוא רואה את כוח הפועל בנפעל, וזה גורם אצלו לחיות עם הקדוש ברוך הוא, להסיר את האלם בהסתר של הגשמיות של העולם, אז החפירה הזאת שהוא מסיר את האפר והטיט, מגלים מים דרך גידי הארץ. כלומר שהשכל של האדם מכיר בעניין אלוקי, באמצעות השכל האנושי, זה יותר עמוק מאשר הנשמה השיגה אלוקות בגן עדן. כשהנשמה השיגה אלוקות בגן עדן, זה מעיין גנים. אבל כשהנשמה משיגה אלוקות באמצעות ענייני העולם הזה, אז זאת אומרת שחפרת בתוך המציאות של העולם, והגעת למסקנה שיש אלוקות, זה בבחינת מבשרי אחזה אלוקה. כשאדם מתבונן שהנשמה שלו הייתה במעיין גנים, וירדה כאן למטה כדי לגלות שגם הבאר של העולם הזה, גם עניינה לגלות אלוקות, אז הוא עושה את השליחות שלו, ואז מהמוח זה אחר כך יורד ללב. לכן כתוב, קרו השרים, בערך הפרו השרים, קרו הנדיבי העם, דבר ראשון צריך לחפור טוב במוח. המוח נקרא שר, הוא שליט. נדיבי העם זה הלב, זה חיבור של מוחין ומידות. כשיש חיבור של מוחין ומידות, אז נפרץ כאן מים בעולם הזה ממקום יותר גבוה מאשר היה למעלה. וזה נקרא נוזלים מלבנון. המילה לבנון זה לובן העליון. להגיע ללובן העליון שמעל מעיין גנים, זה דווקא באמצעות העולם הזה. המילה לבנון יש בה שני חלקים. למד בית נתיבות חוכמה ונון שערי בינה. ומשם הנוזל כאן לעולם. נוזלים מלבנון. זה אין לנשמה במעיין למעלה, זה יש לנשמה דווקא שנמצאת כאן בעולם הזה, היא מקבלת מהדרגה הזאת של הלבנון. ולכן הנשמות של למעלה והמלאכים לא יכולים ללמוד תורה ולברר בירורים. דווקא הנשמות שנמצאים כאן בגוף בעולם הזה הגשמי, שלומדים תורה ומבררים את הנפש הבעמית, גורמים עלייה גם בגן עדן וגם במעיין של הגנים.
אז הכוח על זה היה ממעיין גנים. אבל בפועל העבודה נעשית כאן בבאר מים חיים, מקבלים כוח משורש הנשמה שהייתה בגנים העליונים, אבל אחרי שהנשמה מגיעה למטה ומבררת את עולם הזה, אז גם המלאכים שנמצאים בגן עדן, גם הם, הנשמות מגן עדן, באים להקשיב חידושי תורה שמתחדשים דווקא בבאר מים חיים. לפי זה שירת הבאר זה מה שאדם מצליח לברר משהו מעולם הזה, והוא רואה שהוא הצליח לגלות מים בתוך הבאר, בתוך הבוט של עולם הזה, לברר את עולם הזה, לברר את הגוף והנפש הבאמית ולגלות אלוקות. אז למרות שזה בדרגה נמוכה, אבל השירה החדשה הזאת שהוא שר להשם שהוא גילה אלוקות כאן בעולם הזה, שלכאורה זה הרבה פחות ממעיין גנים, מכיוון שזה בכוח עבודת האדם, אז למרות שזה שירה חדשה, עוד פעם יש אפר ועוד פעם יש בוץ, ועוד פעם צריכים לגלות את הבוץ, אבל מכיוון שיש כאן את עבודת האדם, אז כמו שכתוב בחסידות שאור הנר, יש בו מעלה גם על אור השמש, שאור הנר אתה מדליק אותו בכוחות עצמך, אור השמש הקדוש ברוך הוא מדליק, המעלה של אור הנר, מה שאתה עושה בכוחות עצמך, מצד עצמך, נכון שקיבלת על זה כוח ממעיין גנים, אז השירה החדשה הזאת היא שהצלחת לברר את האפר ואת הבוט שלך, שעולם הזה, לפדות את עצמך מהבוט של עולם הזה, זה גורם ומביא את השיר חדש. מכיוון שנמצאים בגלות ובחושך, אז מפעם לפעם הקדוש ברוך הוא עשה ניסים גדולים כדי שיכירו את האור האלוקי בעולם. כמו שלמדנו בתניה, שהקדוש ברוך הוא שיתף את מידת הרחמים, שזה התגלות אלוקות על ידי צדיקים ואותות ומופתים. שקורה אצל צדיק של הדור אותות ומופתים, אז יש פה התגלות מידת הרחמים. וזה הקדוש ברוך הוא עושה כדי שיהיה תוספת כוח ליהודי. אמרנו שחייב שיהיה אנולה, שיהיה התערות הדלילה שתוכל לעשות את העבודה של שירת הבאר. מה זה שירת הבאר? בירור הגוף ונפש הבאמית. בירור הבוט של העולם, שיצא מים חיים מתוך מציאות של העולם. אז צריך על זה התערות הדלילה. אז יש התערות הדלילה מהמזל של הנשמה שנמצא מעיין גנים בגן עדן. שקורא ניסים עם נשיא הדור, כמו יוטט כסלב, יוטבט תמוז, על דרך זה ניסים שקוראים לעם ישראל מפעם לפעם, זה תוספת כוח מלמעלה, כדי שיהודים יהיה להם כוח לברר את עולם הזה כדבאי. זאת אומרת, כל נס שקורה, זה עוד פעם התערות הדלילה מלמעלה, כדי שיהודי יוכל לעשות את העבודה של באר, שהעבודה של באר יקרה למעלה ומתארת למעלה, ומוציאה מים חיים עוד יותר מאשר מעיין שהוא בא מלמעלה. אז זה שירו להשם שיר חדש על ידי שירה חדשה. היום אנחנו שייכים רק לשירה חדשה, ורק לשירת הבאר, כי העבודה שלנו היום זה בירור וזיכוך המציאות שלנו. אז זה רק בדרגה של שירת הבאר. אתה בוקע מים, וכמו שלמדנו בפרשיות האחרונות, תמים לך את המים, ואת פה עוד פעם מוצא. אבל המים החיים שהצלחת לברר את האפר של עולם הזה, המים האלו זה מים חיים מיוחדים, כי היה בזה עבודת האדם. ואתה אומר על זה שירה חדשה. למה שירה? אתה אומר, אני יודע, עוד פעם יהיה בוץ. ועוד פעם נצטרך לברר, ועוד פעם יהיה בוץ. אז אני לא יכול להגיד על זה שיר חדש, זה לא לשון זכר. אבל השירה החדשה הזאת שאתה מודה על בירור העולם, זה מביא את העניין של שיר חדש. אז הרב אומר, לכן קבעו חג הגאולה על ניסים שהיו לרבים, י"ב תמוז, י"ט כסלב, שהמאסר הזה זה היה גילו אור אלוקי בתוך העולם מצד העולם. כלומר, ביררו את הבוט של עולם הזה במובן מסוים. שכל העניין של הניסיון הזה היה כדי שיפרץ עניין של אור אלוקי מתוך מציאות העולם. אז זה מקטין את החושך. זה גורם לאדם שאדם אחר כך יוכל לברר גם את הבוט שלו. כי זה הגאולה שיבררו את כל הבוט של האפר של האדמה והתגלה העניין של הגאולה. אז לכן שירו להשם שיר חדש בזמן הגאולה. אבל עכשיו זה, הנקודה פה במיימר, שני נקודות עיקריות, אפשר להגיד שלוש נקודות, ששירה חדשה מביא שיר חדש, למרות שזה הולך לא חזור, תמשיך לשיר, תודה להשם על אותם דברים שאתה מברר, תודה להשם על הניסים שקורים. נקודה שנייה, שקשורים לצדיק וקשורים לשבת, אז זה מעין שיר חדש דל העתיד לבוא. הנקודה העיקרית של המאמר, שזה שאדם חופר בתוך עצמו ומוצא מים חיים,
וזה יכול להיות רק אם זה מוח שליט על הלב, בלי שרים ובלי נדבי עם, זה לא. הוא חייב לחפור בעומק, בהבנה והשגה, בלשום של הרב, רק אז הוא ראוי לשמו. את אדם הראוי לשמו, זה אדם שמוח שליט על הלב. כמובן כל אחד לפי דרגתו, ואחר כך זה יכול להתגלות גם בלב. אז החפירה הזאת שבה הוא חופר בתוך עצמו, למצוא את המים החיים. התשעה למעלה היה מעיין, נכון, המעיין למעלה הוא מתאר בכלשהו, והוא יתארו את הדלילה, וזה אינו לה. אבל הכוח של עבודת האדם כאן למטה, בתוך המציאות של העולם, אז נעשה באר מים חיים שהוא למעלה גם עם מעיין, למרות שמעיין מתאר כמה דרגות של תומה, הוא לא מתאר עניין של זהב, מצורע ותמי מת. אבל זה מעיין, שזה צריכים דווקא מים חיים. במשנה מביאה הדרגות של מעיין שממיו מועטין, מים מוקין, זאת אומרת, יש דרגה שלמעלה זה טוב מאוד, אבל זה עדיין זה לא מגיע לעניין של באר מים חיים שנהיה מצד עבודת האדם, המעלה של התארות הדלטטה שנמצא כאן בעולם. בפשטות, תומה חמורה של אבי אבות תומה, ועל דרך זה מי שנטמע צריכים מים חיים, אז פה צריכים עניין דווקא של מים של באר. על כל פנים, עבודת האדם גורמת את העניין של שיר חדש של העתיד לבוא, אז זה השירה העשירית שתהיה לעתיד לבוא, שעליה אומרים שירו להשם שיר חודש. מה רצית לומר? רצית לומר משהו נודו? בדרך כלל, מה שרוצים לשאול, בהמשך המים הזה מבואר. מאיפה הוא הגיע? אם למדת מאמר חסידות, אתה מתבונן בי. נהגו שלא ליפול על פניהם בבית החתן ביום כניסתו לחופה, מפני שיום טוב שלו הוא, ולא בבית הכנסת ביום מילה, מפני שמצוות מילה בשמחה קיבלו עליהם, ולא כשיש שם חתן בבית הכנסת, ולא בבית האבל, מפני שזין ימי אבלות הוקשו לזין ימי החג, לעניין איסור עשיית מלאכה, שנאמר והפכתי חגיהם לאבל, הוא הדין והוא רחום. ואף לאחר שיצאו מבית החתן והאבל ובאו לביתיהם, אין צריך לומר תחנון, שמקומו מיד אחרי 18, וכיוון שנדחה ממקומו, נדחה לגמרי. אדם מגיד, לא אמרתי בבית האבל או בית החתן, אני אגיד בבית, לא. ברגע שלא אמרת איזה בית האבל או בית החתן, אתה לא אומר את זה בבית. ניגוד לזה, בראש חודש, המנהג שלא אומרים הלל בבית האבל. אבל כשאדם הולך לביתו, הוא צריך להגיד כן הלל. למה? כי הלל אין מקומו דווקא אחרי תפילת 18. הלל אפשר להגיד כל היום. בפועל קבעו את הלל, כלומר אחרי שחרית, מצד זרזים מקדימים למצוות. אבל זה לא חובה שהיא אחרי שחרית. אז בבית האבל לא אומרים הלל, לדוגמה בראש חודש, האבל לא אומר, ודאי, וגם המתפללים. כי בהלל כתוב, לא עמיתים יעללו כה, אז זה לועג לרש שאתה אומר את הפסוק הזה בבית האבל. אנחנו אומרים הלל ועכשיו יש פה נפטר. אבל כל אלו שהיו בבית האבל בתפילת שחרית בראש חודש, שהם באים לביתיהם, הם צריכים להגיד הלל. זאת אומרת, תחנון לא, כי תחנון יש לו מקום קבוע. ומכיוון שהוא נדחה ממקומו, בטל העניין של התחנון. אם האבל יצא מהבית. לא, זה בדין בבית האבל. בבית גם האלן? נדבר על האלן, לא על התחנון. כן, זה דין בבית האבל. בבית האבל אסור להגיד. בבית האבל, זה דין בבית האבל. עדים בבית האבל. בית האבל מצד בית האבל, הנשמה שלנו נפטר, נמצאת שם כל השבוע, כל השלושים, אז זה לועג לרש שאומרים בבית שלא לא אמיתים על לוקה. שבוע, רק השבוע. בשבוע, בשיבה. בניגוד לכך, חנוכה, אם לא עלינו אבל יושב בחנוכה, בחנוכה אומרים גם בבית האבל. למה? כי הלל בחנוכה חג יותר חזק מאשר העניין של בית האבל. אמירת הלל בראש חודש זה מנהג. אז המנהג בית האבל יותר חזק מזה. אבל חנוכה שזה חג כללי של עם ישראל, וזה תקנת חכמים,
אז האבל כמובן לא אומר, האבל עצמו לא אומר בשבעה. בגלל שאומרים בעלי לא המתים יעללו כאן. אפשר לדלג על הרבה דברים, אבל מי שמדלג לא נמצא בשום מקום. לא, לא, זה לא הולך כך. אם אתה מדלג אין לך כלום. מדלג. אי אפשר לעבוד את השם בדילוגים. צריך לעבוד לפי הסדר הנורמלי, אפשר לדלג. הוא מדלג על הערים. הוא מדלג על הערים. אז בחנוכה כן אומרים כי זה תקנת חכמים. גם גילת אסתר אומר את הדבר. כן. בפורים יכול להיות שהאבל יכול להיות בית הכנסת, אין בעיה בזה. יאה, ניסה לי למצוא פתרון פרקטי כדי לא להפסיד את העלה, לא כדי לדלג בשביל לחסוך. וכדי שיהיה להרוויח את העלה. אבל האבל בכל מקרה יפסידו אותו, ואחרים בכל מקרה לא יפסידו. האחרים יאמרו על אלה, הם חייבים להגיד עליה, כי זה חובת היום. עכשיו, בכלל, במשך כל השנה, לא עלינו, אז הוא לא עובר לפני התיבה בעלה. שיש שלל, לדוגמה, ראש חודש הוא לא עובר לגמרי, בחנוכה מנהג חב"ד, שהוא ניגש לעמוד, אבל לא ניגש להלל. בהלל מישהו אחר אומר את ההלל. נפילת אפיים לא עושים בלילה. מטעם הידוע. אם נמשכת תפילת מנחה עד הלילה, אין ליפול על פניו. יש לדלג אבינו מלכנו כדי ליפול מבעוד יום. כמובן, הכוונה לומר בוודאי לילה. אבל לבין השמשות אפשר. אבל בלילה עצמו לא נופלים על בידוד או על נפילת אפיים לדוד? נפילת אפיים. בידוד מותר, לא? בידוד יותר פשוט. אבל לעניין הבידוד מלכנו זו שאלה פרקטית לימים האלה, המיוחדים האלה. כן. בקהילות חב"ד נהוג להגיד פרקי תהילים. כן. שקבעו רבני חב"ד. והרבה קהילות אחרות אומרים... אומרים מלכנו. הבידוד מלכנו. והתהילים אומרים. כן, אבל זה מה שהם אומרים במנחה, למשל. כן. עכשיו, אם אני נמצא עכשיו, אני אגיד מה אני נוהג, אבל השאלה אם כך שחינוג. אם אני נמצא עכשיו בתפילה בציבור שאומר, אבינו מלכנו, אז אני אומר בשקט מטעיבים שבחב"ד נהג להגיד. לא אומר, לא מצטרף. השאלה אם לא צריך להצטרף ולהגיד מה צריך לעשות. הרי המנהג באבינו מלכנו שהחזן אומר, אתה עונה אמן. הוא אומרים אמן, כן. אז אתה עונה אמן? אבל לא להגיד אמן. באותו דבר אני אומר את התהילים, אז לא להגיד תהילים. אבל הקהל אומר, אבינו מלכנו, אתה עונה אמן. שלא להגיד תהילים, אתה נמצא בבית הכנסת, אתה עונה אמן. בסדר, זה ככה המנהג שאני מאמן, אתה לא אומר. בנוגע לברכת כהנים, כל כהן צריך לברך. וכמו שהרמב"ם כותב, שמצוות עשה לכל כהן לישא על כפיו, אין אומרים לרשע אוסף רשע וימנע מן המצוות. ואל תטמע מה תועיל ברכת הדיוט. שאין קבלת הברכה תלויה בכהנים אלא בקדוש ברוך הוא. יש מקרים מיוחדים שמועבר על דברים מיוחדים שאז צריכים לבדוק את זה. ובאופן כללי, כהן רגיל הוא מברך. הרב, למה הם לא עולים בחב"ד כהנים? חב"ד עולים כהנים? לא, ויום כהן לא. כן עולים? יש פה כהנים הם יוצאים בחוץ. פה זה בית כנסת יוצא מן הכלל, אבל בחב"ד עולים. כהן של... בטוח, ביוקנעם עולים? לא. לא עולים? לא רק שלא עולים, פה הם עולים כהנים מעירים לתורה. לא לתורה, לברך את הקטע הקהל. ברכת כהנים, למה מונעים את זה מהכהן? כפר חב"ד עולים. כן? יוקנעם רק ביום טוב. מה זה, זה מנהג מקומי פה שלא? מנהג מקומי, מנהג מקומי. מנהג מקומי, אבל זה לא... בכפר חב"ד זה נכון? כפר חב"ד עולים מנהג. למה? אשכנזים עולים רגיל. ובר שלא עולים בחוץ לארץ, הם לא עולים את המנהג הזה לארץ. מה הוא אמר? לא. אם תרצה אני אראה. זה אנחנו אמרנו, אני מאמין. כמו שאני אמר להגיד. הרב אומר, הלוואי שיבואו, שיהיו כבר כהנים. לא? לא, בסוף הוא אמרנו. כולם עולים. אמרנו את החגים. שערי חתן. רק בחגים. נכתב מהרבי. שלום וברכה, שמחתי בקבלת הידיעה אשר ברישיון הרופא חזר הביתה. יהי רצון מהשם יתברך שילך הלוך מצבו, הלוך וטוב. ותאי למותר להורה שהתורה ניתן רשות לרופא לרפא. ומילא זה עניין דאורייתא. לא כאילו הטועים לומר שירי שמיים לא צריך לשמוע לרופא. אלא וכולו, ונהפוך. הידוע פתגם הרי בהרשב שאמר לבנו קק מוחדמור, מערותו על ידו הקדושה. זה
ויטייר דוסיס. אז הבדמות נוריס גוסריב תרומיץ, תראה כמה יקר היד הזה אצל הקדוש ברוך הוא, כמה תורה ומצוות שפכו. ופתגם רבינו הזקן, אין לנו שום השגה כמה יקר אצל השם יתברך גוף של יהודי. השם יתברך יצליחו וימהר חזרתו לאיתנו, על ידי הנהגה כפי הוראת הרופא, שלוחו של הרופא כל בשר הוא מפליא לעשות, וכל אותן הימים משולם לו כמה פעמים ככה, על ידי הצלחה נוספת, לאחר שיחזור לאיתנו, בלימוד התורה וקיום המצווה. לברכה, לרפואה קרובה ולרפואה שלמה. נהניתי, מכתב שם שנוסף, שכותב שקירב אברכים ללימוד התורה ולקיום מצוותיה. הוא בטח השתדל גם כן לקרבם לפנימיות התורה, נשמת הדאורייתא. מידתו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, ושכמה פעמים ככה, להרבות בסייעתא דשמיא בלימוד התורה ולקיום מצוותיה של לב, שגם השתדל בזה. אז שיהיה בעזרת השם, לקרב יהודים, חודש כיסלב, או, בוודאי מתכוננים כדבוי, חגיגת יום הבריא יוצאת כיסלב הבא עלינו לטובה. וכן ינצלו את ימי החנוכה בכיוון זה. כמבואר בדרושי חנוכה, שההתנגדות הייתה וכן הנס בשם זית קטית למאור, מאור שבתורה. זה מתגלה ונתבהר בתורת החסידות. בוודאי מתכוננים כדבוי, לחגיגת, איך מתכוננים כדבוי? מתכוננים וכדי בוי, כנדרש. יכול להיות שאחד מהם הכוונה לומר, פשוט ללמוד מאמר חסידות, הייתי מציע שכל אחד ייקח את המאמר הזה, ועד יוצאת כסלב ילמד אותו תוכן כמה פעמים בעל פה, שיוכל להיבחן אצל החבר על תוכן המאמר. זה יכול להיות דבר ראוי. הכנה ליוצאת כסלב, מאמר שקשור עם עניין הגאולה. זה הכנה ליוצאת כסלב. ועדיין מתכוננים כדבוי לחגיגת יום הבהיר. אלק שואל מה? אז אולי הכוונה להוציא מהטלפון מאנשי קשר שלושה אנשים שלהתחיל להזמין אותם עכשיו להתוודות של יוצאת כסלב. כי כל מקום מארגנים. כשמגיעים להתוודות אז באים אנשים ככה קבועים או לפעמים אנשים שפה ושם שמו. אבל לכאורה אם כל אחד מאיתנו היה מאנשי קשר שלו מזמין באופן אישי שלושה אנשים, לפחות, שלולי ההזמנה האישית לא היו מגיעים, אז זה משהו, רימו להתכונן, כדי בואי לחגיג הסיים הבוי. חגיגה שהחגיגה תהיה יותר טובה, בפשטות שיהיה גם ריבוי אנשים, ברור. לכאורה זה דבר שזה אפשרי, אם היום כבר חושבים על זה, אתה חושב איזה שלושה אנשים אני יכול להזמין לחגיגה שלי, תסכיס להם, להסביר להם מה זה היום הזה ומה זה החשיבות של זה, וכבר לדבר איתם על זה, אז זה כהנים כדי בוי לחגיג את זה עם הבוי תסכיסת, וגם מימי החנוכה. וזה אמור להיות, יש פה התוועדות במוצאי שבת, יוצאת כיסלב, וביום ראשון יש בישיבה התוועדות.